שני פרקי תהילים, אני בינתיים אקרא לרפואת כל החולים, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכולם. למנצח מזמור לדוד, ינחה אדוני ביום צרה, יזכבך שם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון צדקה. יזכור כל מנחותיך ולותך עד ישן הסלע, ייתן לך חלבבך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול, כי מלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי יושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו, בגבורות יש הימינו. אלב הרכב ואלב הסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני יושיע המלך יעננו ויום קוראנו. והפרק השני שהיא ביקשה זה קוף חף א', כבר אמצא אותו. קוף חף א', שיר למעלות, אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני יושב שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, יד ימינך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ואני יודעת גם שאצל, בחצרו של הרב קנייבסקי קוראים את פרק קוף למד, אז אני אקרא גם אותו. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמעה בקולי, תהיה נאוזניך קשובות לכל תחנוני. עם אבונות תשמור יהיה אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחה למען תיברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל לאדוני, כי עם אדוני יחסד והרבה עם דופדות, והוא יפדה את ישראל מכל אבונותיו. אמן. שיהיה לנו באמת... זהו, אנחנו ניגש ישר לעניינים, כי הזמן פה קצוב משום מה, אני לא יודעת למה, שבוע הבא אם נצטרך עדיין לעשות את זה אונליין, אני אנסה למצוא איזה פלטפורמה אחרת שלא מגבילה אותנו בזמן, כי זה קשה שמגבילים אותנו בזמן. אז ברוכות הנמצאות, אנחנו ביחד וירטואלית, שזה נורא נחמד. אנחנו בשיעור יהדות והורות לפרשות ויקהל פקודי, שתי הפרשות האחרונות של חומש בראשית, ואנחנו כידוע לכולנו בזמן מאוד מוזר, מוזר כי זה זר ולא מוכר הזמן הזה, אף פעם לא חווינו עוד כזה דבר, וכשדברים זרים ומשונים מתרחשים מסביבנו, זה זמן להתבונן פנימה, ולעשות חשבון נפש, ולהבין שכל דבר שאנחנו רואים, שכל דבר שאנחנו חווים, שכל דבר שאנחנו שומעים, אפילו כשזה קורה אצל מישהו אחר, אצל אנשים אחרים, יש בזה מסר אישי עבור כל אחד ואחד. ולא רק לכל אחד ואחד באופן פרטי, אלא לכל אחד ואחד גם כקבוצה, לכל עם ישראל. כתוב במסכת יבמות, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. שזה משפט מאוד קשה. כי זה אומר בעצם, על פי הקבלה זה אומר, שכל תופעה בעולם הגשמי הזה שלנו, היא ענף של שורש רוחני שקיים בעולמות העליונים. תגידי לגילית שתשים את זה על מיוט, שומעים את הכל, רק אותה ולא שומעים אותך. גילי, תשימי על מיוט. גילי? טוב. אוקיי. אז על פי הקבלה, כל תופעה היא שבעולם שלנו יש לה שורש בעולמות העליונים. זאת אומרת שהעולם שלנו כאן זה עולם של תוצאות של הסיבות שמצויות בעולמות העליונים. היי, נטלי, תשימי רק על מיוט אצלך. אז הסיבות שכל נמצאות בעולם העליון נמצאות כאן בטבע. כתוב בבראשית רבה, אין לך עשב ועשב מלמטה, שאין עליו מלאך מלמעלה שמכה אותו ואומר לו גדל. הכוונה היא שאין דבר בכלל שקורה כאן בעולם הזה, שאין איזשהו כוח עליון מלמעלה, שאחראי על הגדילה של הדבר, על הצמיחה של הדבר, על זה שהדבר הזה בכלל מתרחש. אז זה רעיון מאוד קשה לתפיסה, שבעצם כל דבר שמתרחש כאן בעולם, מכוון על פי הוראה מלמעלה. שבעצם כל האנושות זאת מערכת אחת שלמה והרמונית, כמו שחווה אלברשטיין שרה, כולנו רקמה אנושית אחת, אז זה לא רק הרקמה האנושית, אלא כל העולם כולו. והיצור היחידי שבעצם מפר את האיזון של המערכת הזאת, זה אנחנו, בני האדם. וחוסר האיזון הזה מוביל לכל מיני
צרות וצער ברמה עולמית, והדרך שלנו להחזיר את האיזון לתוך המערכת זה לעשות שינוי ביחסים שבין בני אדם, מיחסים של ניצול הזולת ליחסים של אהבה ושלמות. ולעם ישראל יש מפתח מאוד מרכזי בתוך התהליך הזה. עם ישראל יש לו את הכלים להתעלות מעל האגו הזה ולהתחבר באמת לזולת באהבה ולהיות באמת אור לגויים, להגיע למצב הזה שנהיה אור לגויים. אבל לפני שנהיה אור לגויים, אנחנו צריכים להיות קודם כל אור לעצמנו, להפנות את האור הזה לעצמנו קודם כל. וזה מאוד קשה בתקופה כזאת כמו עכשיו, שהכל לא יציב ולא צפוי ולא בטוח, אז אנחנו הולכים לפרשות השבוע ומחפשים את התשובה שם. איפה נמצאת התשובה שם? אז אתם כבר זוכרות, אנחנו לא אורך שנים מדברות על זה הרבה, על מה שמלמד אותנו האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מלאדי, שהוא כתב שכשקוראים את התורה, יש לחיות עם הזמן. מה זאת אומרת לחיות עם הזמן? זאת אומרת להבין שהתורה זה לא אוסף של סיפורים היסטוריים, אלא התרחשות עכשווית שאנחנו מוזמנים לקחת בחלק, בהתרחשות שמתרחשת עכשיו. הרבי דוב בר, המגיד ממזרית, שהיה תלמיד של הבעל שם טוב, הוא הסביר את הרציונל הזה, שאנחנו יודעים שהתורה היא מעל הזמן. איך אנחנו יודעים שהתורה היא מעל הזמן? כי כתוב, הסתכל בה באורייתא וברא אלמה, שזה בתרגום לעברית, התבונן בתורה וברא את העולם. כי לכאורה אנחנו יכולים להגיד, מה מעניין אותנו? כל הסיפורים העתיקים האלה שהתרחשו מזמן, זה לא נוגע אלינו, זה התרחש בעבר, זה לא קשור אלינו. אבל זה לא נכון, כי הזמן הוא מימד שקשור רק לעולם העשייה, לעולם שלנו, והתורה היא מעל הזמן. ומכיוון שהיא מעל הזמן, אז התורה היא תמיד הווה, היא תמיד עכשווית והיא תמיד עכשיו. אנחנו עוד יודעים גם שהאדם הוא עולם קטן. כמו שהעולם הוא גדול, אז האדם הוא עולם קטן. כל מה שיש בעולם יש בעצם בתוך האדם עצמו. ולכן כשאנחנו קוראים בתורה, אז כל מה שאנחנו קוראים בתורה, שעל פי הנברא העולם, מדבר גם אלינו. ועכשיו יותר מתמיד אנחנו צריכות להקשיב למה שיש לפרשות לספר לנו, מכיוון שמה שקורה עכשיו זה באמת לא נורמלי. כאילו מעולם לא נתקלנו בכזה דבר, מעולם לא היה לנו דבר כזה. שתי הפרשות האחרונות, כמו שאמרתי, של פרשות ויקל פקודי, שבדרך כלל בשנים לא מעוברות, כמו עכשיו נקראות ביחד, וזה נורא מוזר, שתיים כאלה לא קשורות כאילו אחת לשנייה, כי ויקל... זה אומר, פשוטו של מקרא אומר, זה לאסוף הרבה פרטים, ופיקודי זה לשון מניין של ספירת פרטים. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו פרשה שמדברת על קהל, ומצד שני פרשה שמדברת על פרטים יחידים. אז אנחנו רואים שבעצם זה מתחבר לנו לגמרי עם הקונספט שדיברנו עליו ממש עכשיו בהתחלה, שיש כאן מסר שהוא מצד אחד, לכל בן אדם פרטי, לפרטים, תנסו לעשות מיוט אצלכם לטלפונים, כי אחרת שומעים אתכם ולא אותי. מה זה מיוחד? מה זה מיוחד? אני לא פרטת. תעשי מיוט לטלפון שלו. אני לא יודעת. תעשו מיוט. מיוט. אבל אני עושה מיוט על המשמעת שמדה? את תשמעי אותי. את תשמעי אותי. כן. אז אנחנו רואים שבעצם אפילו השמות של הפרשה, של הפרשות, מתחברות לנו למסר שאיתו התחלתי, שבעצם יש כאן מסר מצד אחד לפרטים, לכל אחד ואחד מאיתנו, ומצד שני יש כאן מסר לכל עם ישראל. מצד אחד זה לפקודי, לכל פקוד ופקוד, לכל אחד ואחד, ומצד שני יש כאן מסר לכל הקהל עצמו, לויקל, אוקיי? אז שואל הרב מנחם וילהלם, שזה הרב של חב"ד בבנקוק, הוא שואל, יש כאן איזושהי כפילות מיותרת, כי פרשת ויקל פקודי חוזרת עוד הפעם על מה שכבר למדנו בפרשת תצווה ותרומה, על בניית המשכן. זה עוד הפעם חוזר על אותם דברים שכבר אמרו לנו. בשביל מה הכפילות הזאת, הוא שואל? בשביל מה באים ובשביל מה צריך את שתי הפרשות האלה, אם כבר דיברנו על הדברים האלה קודם? אנחנו הרי יודעים שאין מילה מיותרת בתורה. אז אם יש כאן משהו שחוזר על עצמו, צריך לבדוק למה.
אז הוא אומר שיש כאן, החזרה הזאת היא חשובה בגלל שהמסר הוא חשוב. והמסר הוא שיש כאן עניין של עשייה. פרשות תרומה ותצווה מתארות בהרחבה את, את תוכנית הפעולה, את הדריכלות של המשכן, את המפרטים של המשכן, מה זה צריך להיות ואיך זה צריך להיות, אבל הכל עדיין בגדר של ידע תיאורטי. בפרשות האלה שלנו ויקל פקודי, התורה מספרת איך בני ישראל לוקחים את הידע התיאורטי הזה והופכים אותו למעשה בפועל, בונים בפועל את המשכן. אז אנחנו יכולים להבין מזה את המסר שזה נורא קל לבוא ולהצהיר על דברים שאנחנו מתכננים לעשות, אבל אנחנו יודעים שיש מרחק מאוד גדול בין לדבר על הדברים לבין לעשות אותם בפועל. יש מרחק. אז התורה רוצה ללמד אותנו את החשיבות שיש למעשה. לכן היא מקדישה, לפי הרב, שתי פרשות שלמות לתיאור התיאוריה ושתי פרשות שלמות לתיאור המעשה. איך אנחנו צריכים להביא את זה לידי מעשה? כי אנחנו מבינים שיש בדור שלנו עניין של דחיינות. עוד מעט, תכף, אחר כך, תכף נגיע לזה. או בשביל מה לעשות, בוא נקנה מוכן, או בוא שמישהו אחר יעשה. או אנחנו מגדלים דור של ילדים שלא יודעים לעשות שום דבר בשביל עצמם, אז אנחנו צריכים לעשות בשבילם. ארבע פרשיות התורה נותנת לנו, היא כופלת כאן שתיים בשביל להעביר לנו מסר שהעשייה מאוד מאוד חשובה. לא להשאיר דברים באמצע, לא להשאיר דברים ברמה של תכנון, ברמת ההבטחה, ברמת הרעיון, אלא להוציא אל הפועל, לממש ולקיים. אני לא יודעת מי אני שומעת, מישהו צריך לעשות מיוט אצל עצמו. כתוב גם בפרקי אבות, הנה מישהו עשה, אוקיי, עדיין אני שומעת את הרעש הזה. לבנה, תראי אצלך אולי, לא יודעת, אוקיי. בכל מקרה, כתוב בפרקי אבות, לא המדרש הוא העיקר אלא המעשה. העיקר זה המעשה, העיקר זה לעשות, העיקר זה לקחת את דברים מהרמה התיאורטית ולהוריד אותם למטה למעשה, לא להשאיר את זה ברמה העליונה. אבל יש כאן עוד מסר מאוד עוצמתי שאני רוצה להביא. כשקראנו בבית כנסת את פרשת תצווה, תוך כדי קריאת התורה חשבתי לעצמי שזה נורא מוזר שיש ארבע פרשות שמוקדשות לבניית המשכן. ולמה? משתי סיבות. אחת, זה קשור לשאלה של חלי שהעלתה בפרשה. הרגע הקדוש ברוך הוא נתן לנו 10 מצוות שאוסרות עלינו לעשות פסל במסכה, אוסרות עלינו בעצם לממש אותו, להגשים אותם, להגשים אותו בעולם שלנו, בעולם העשייה. אז איך זה שעכשיו הוא מצווה עלינו, בדיוק אחרי שהוא אמר לנו לא לעשות, הוא מצווה עלינו לעשות? כל העסק הזה של הבית לקדוש ברוך הוא עומד בסתירה לרעיון הרוחני שעומד מאחורי עשרת הדיברות. זה דבר אחד. והדבר השני, השאלה שעולה, למה ארבע פרשות? בשביל מה ארבע פרשות? הרי רוב המצוות בתורה מוזכרות בקושי בפסוק, בכמה מילים. אין כזה פירוט, בשביל מה כל כך הרבה פירוט על המשכן? בשביל מה צריך לבזבז שליש מהחומש על המשכן? שיהיה כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, וזהו. ואחר כך בתורה שבעל פה יהיה את כל שאר ההסברים, כמו שיש את כל שאר ההסברים לגבי כל שאר המצוות שבתורה שהן לא מפורטות בכזה פירוט, ובטח לא על גבי ארבע פרשות. אז אנחנו נענה בעזרת השם על שתי השאלות, אבל לפני זה, זאת אומרת לא, כהכנה לזה, אני צריכה לספר לכם סיפור על השגחה פרטית, על איך קיבלתי את התשובה בעצם לשאלה שעלתה לי בבית כנסת תוך כדי קריאת התורה. אז ישבתי בבית, חשבתי על השאלה, זה ממש בער לי לקבל תשובה, אבל זה שבת, ואי אפשר לחזור הביתה ולהדיק את המחשב, או ללכת לטלפון, או לשאול את רב גוגל, ואני צריכה תשובה, אני בוער לי, אני לא יכולה, אני צריכה הרגע. אז אמרתי, טוב, אני אקח את האלון השבועי, יש את האלון השבועי של הבית כנסת, אני אקח את האלון ואני אקרא, אולי בפנים מוסבר העניין הזה. ואני מגיעה הביתה, ואני מה זה מתבאסת, כי אני מסתכלת ונורא שלחתי את האלון של שבוע שעבר. לקחתי את האלון של פרשת תרומה בכלל, לא של פרשת תצווה. אמרתי, טוב, נו, עד שהאוכל יתחמם על הפלטה, אני אקרא בכל זאת. כבר הבאתי את זה, אז אני אקרא. ואני קוראת, והנה התשובה מול העיניים. במקרה,
לקחתי את האלון הלא נכון, ובמקרה חיכתה לי שם התשובה, זה היה פשוט מדהים, כי אין מקריות, נכון? אמרנו, הכל, השם רקם, הכל, זה היה מדהים. אז היה איזה קטע מעובד מהספר של הרב משה גרליק, שנקרא פרשה ופשרה. בינתיים השגתי מחברה, מעדנה ויג בארץ, היא שלחה לי צילום של הפרק הרלוונטי מתוך הספר, כדי שאני אוכל לקרוא אותו ולהבין יותר לעומק על מה מדובר. והוא מסביר ככה, הרב משה גרליק, רגע שנייה, שלוק. הוא מסביר שכתוב במדרש שמות רבה, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה לי משכן, התחיל מתמיה ואומר, כבודו מלא עליונים ותחתונים, והוא אומר לי, עשה משכן? מה הוא בעצם אומר משה רבנו? הוא שואל את הקדוש ברוך הוא שני דברים. דבר ראשון, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, שממלא את כל העולם בנוכחותו, יכול לצמצם את עצמו לתוך משכן כזה קטן? זה דבר ראשון. ודבר שני, איך אפשר שישות רוחנית שאוסרת עלינו לתת לה ממשות גשמית, מצווה עלינו לעשות בדיוק את זה, לתת לה, לישות הזאת הרוחנית, משמעות מוחשית, ממשית, גשמית על אמת, באמצעות המשכן. שזה בעצם השאלה הראשונה שלנו. והוא כותב, הרב משה גרליק, אכן הסתירה קיימת. המושג אלוקים בתהרתו מנוגד לרעיון המשכן הארצי. יש כאן סתירה. אולם דווקא בני ישראל, כפי שמתברר, ותכף נראה, דרשו את ההקמה של המשכן. חוש מציאותי ובריא הנחה אותם בהעלותם את התביעה הזאת. ומסופר לנו במדרש שבני ישראל פנו אל הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, מלכי הגויים יש להם אוהל ושולחן ומנורה ומקטר קטורת, וכן הוא תכסיסי מלוכה, כי כל מלך צריך לכך, ואתה ומלכנו גואלנו מושיענו לא יהיו לפניך תכסיסי מלוכה עד שיוודע לכל באי העולם כי אתה הוא המלך. אומרים לו בני ישראל דבר כזה, תשמע, לכל שאר העמים יש כל מיני דברים שמעידים על הגדלות של העבודה הזרה שלהם, ולך אין, שאתה מלך מלכי המלכים של כל העולם, אין לך שום דבר שאנחנו יכולים להראות שגם לנו יש. אנחנו גם צריכים, אנחנו בני אדם בדיוק כמוהם, גם אנחנו צריכים משהו, אנחנו לא יכולים בלי שום דבר, זה קשה, אנחנו בני אדם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אותם בשר ודם צריכים לכל זה, אבל אני אינני צריך. אני מבין שבני אדם צריכים, אבל אני לא זקוק לזה. לי אין בזה שום צורך. אבל אם אתם רוצים, תפדלו, בבקשה. אממה, אני אתן לכם כאן ארבע פרשות עם פרטי פרטים, בדיוק מדוקדק, של איך אתם תעשו את כל הדברים האלה, כי זה לא נתון לפירוש. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני אינני צריך, המבקשני ימצאני בליבו. אולם בני ישראל עמדו על דרישתם, ועל כן, ענה להם הקדוש ברוך הוא, עשו את שאתם חפצים, אלא עשו אותו כאשר אני מצווה אתכם. בואו נבין את זה. הוא אומר להם, בעניין של המשכן אני לא יכול לתת לכם ציווי, כמו שנתתי לכם למשל, בעניין ברית מילה. כתוב 5 מילים, המצווה של ברית המילה, 5 מילים בתורה. וביום השמיני ימול בשר ארלתו, זה הכל, 5 מילים. ומהחמש מילים האלה יש 7 סימנים בשולחן ערוך, ועל זה תילי תילים של הלכות והסברים על איך בדיוק מתנהל הניתוח הזה בדקדוק מדוקדק שעובר מאז משה רבנו, ממוהל לבנו, ממוהל לעוזר שלו, לתלמיד שלו, לאפרנטיס שלו, שלומד את העבודה ממנו. תילי תילים של ספרים יש על זה, על 5 מילים בתורה. אבל זה לא מפורט בתורה. או למשל כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידיך והיו תוטפות בין עיניך, הכוונה למצוות תפילין. אבל מה לקשור על הידיים? מה יהיה לתוטפות בין העיניים? מתי קושרים ועל איזה יד ואיפה בדיוק על היד? ולכמה זמן קושרים את זה? והאם צריכים להישאר עם זה שעה או דקה או לכל היום או לכל החיים? ומי אמור לשים את זה על היד, ובאיזה צבע זה צריך להיות, ואיך זה נראה בכלל, ומה כתוב על זה, מה זה הדבר הזה? מה זה והוקשרתם לאות על ידיך ולא תטפות בין עיניך? לא מפורט פה שום דבר בתורה. על זה יש תורה שבעל פה.
תורה שבעל פה נמסרה למשה רבנו בהר סיני, כתוב לנו, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו על אנשי הכנסת הגדולה. ההלכה שנמסרה למשה רבנו לא, היא ברורה לגמרי, והיא רשומה, אחר כך נרשמה גם בתורה שבעל פה, מכיוון שכשיצאנו לגלות, נוצר חשש שחלקים שלמים מן התורה שבעל פה הלכו לאיבוד, כי אנחנו מפוזרים, אנחנו לא בארץ ישראל יותר, ולא אין סנהדרין לשאול ולדרוש בתורה שבעל פה שיסבירו לנו את התורה שבעל פה. אבל עדיין, למרות שיש לנו משנה וגמרא וכל השאר, גם בימינו עדיין רוב התורה שבעל פה מועברת בעל פה, בהסברים מרב לתלמיד. אבל איך כל זה מסתדר עם המשכן? כי המשכן הרי באמת זה דבר ממשי שעומד בסתירה ללא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, ולא תעשה לך כל פסל ותמונה. אז לגבי המשכן הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם רוצים בבקשה, זאת לא מצווה שאני ציוויתי, את זה אני נותן לכם כי אתם רוצים את זה, לא כי אני זקוק לזה. הוא אמר לנו, כן? הוא אמר לנו, אותם בשר ודם צריכים לכל זה, אבל אני אינני צריך, אז אני נותן לכם את זה כי אתם מבקשים את זה. אבל מכיוון שאתם מבקשים את זה, אני מקדיש לזה מספיק זמן, מספיק מילים בתוך התורה, לא בתורה שבעל פה, בתורה שבכתב, כדי שיהיה ברור בדיוק את המפרט של איך זה צריך להיעשות ואיך זה צריך להיבנות וממה זה צריך, מאיזה חומרים ומה יהיה הגודל וכל הפרטי פרטים, שזה לא יהיה נתון לפרשנות, שלא תהיה כאן שום פרשנות בעניין הזה. אני ארשה לכם, אבל אני אתן לכם הוראות מדויקות. וכך אנו מסכם הרב גרליק ואומר, בני ישראל דרשו משכן, והאלוקים הסכים לדעתם, אולם את תבניתו, תוכניותיו וסרטותיו, סיפק בצוות ההקמה האנושי האלוקים בעצמו. הוא אמר להם, עשו מה שאתם חפצים, אבל עשו את זה כפי שאני מצווה אתכם בדיוק. אין מקום לפרשנות, אין מקום ליצירתיות, אין מקום לדיונים, אני מרשה, אבל בתנאים שלי. אז זה עונה לנו על שתי השאלות. איך בסתירה לעשרת הדיברות, ולמה ארבע פרשות וכל כך הרבה פירוט, כשמצוות אחרות גדולות מאוד וחשובות מאוד, מובאות בחמש או שש או שבע מילים. ולאבדל בצורה מאוד מופשטת, זה כמו שהורה נותן לילד לבחור, אבל נותן לו לבחור מתוך מה שמתאים לו שהוא יבחר. עם ילדים קטנים מאוד קל להראות את זה, להסביר את זה, שילדים קטנים אומרים, עכשיו הזמן להתקלח, לארוחת ערב ולהתקלח, מה אתה רוצה לעשות קודם, להתקלח או לאכול? אז בעצם נותנים כאן לילד לבחור, אבל את המסגרת נותנים לו, הוא יכול או זה או זה, אין לו בעצם אפשרויות אחרות. אז זה בערך על אותו רעיון, אוקיי? אבל תשימו לב מה קורה עכשיו, איפה אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים בתקופת זמן שאסור לעשות ויקהל. אין קהל, אין להתקהל, אין להיכנס לבית כנסת, אין ללכת לבתי מדרש, אין להתפלל בקהל, אין לעשות שיעור ולשבת ביחד, אין, אסור להתקהל יותר. למה? כי הקדוש ברוך הוא איכשהו סידך עכשיו את הזמן הזה ככה, שאנחנו לא יכולים להגיע לבית כנסת. ואם אנחנו חושבים את זה עד הסוף, מאז ימי נבוכדנצר מלך בבל, מאז שחרב בית המקדש הראשון והשני, מאז הרומאים, מאז היוונים, לא היו דברים כאלה בארץ ישראל, שבני ישראל לא יכולים להיכנס, ללכת ללמוד תורה, או להתפלל בבית כנסת. עד היום. עד שהגיע החיידק הקטן הזה, שמשביט לנו את כל העולם. אבל אנחנו אומרים, יש בזה מסר בשבילנו. אז מה זה המסר הזה כאן בשבילנו? אם אנחנו לא יכולים להתכנס ולהתקהל, כמו שכתוב לנו, בבתי הכנסת ובבתי המדרשות, זה כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני אמרתי לכם לבנות לי משכן, אבל אני לא רוצה שתכנסו אליו. אני לא רוצה אתכם עכשיו. אני לא רוצה שתכנסו. וזה מסר שצריך ממש לעורר חלחלה בכולנו, כי זה צריך לעורר אותנו מאוד מאוד, שדווקא בימים האלה שאנחנו קוראים את ארבע פרשות שמדברות על בניית המשכן,
דווקא בזמן הזה הקדוש ברוך הוא סוגר לנו את הדלתות של המשכן, של המשכנים של ימינו, כן? אין לנו בית מקדש, אבל את המשכנים של ימינו. עכשיו, אתם מכירות אותי, מי שנמצאת איתי כבר כמה שנים מכירה אותי, אני לא אוהבת להטיף מוסר, אני בדרך כלל לא עושה את זה, אני חושבת שבן אדם צריך להגיע לאן שהוא מגיע בקצב שלו ובדרך שלו, מתוך אהבה, ואני חושבת שהדבר הכי נכון זה לעשות תשובה מתוך אהבה, אבל אני חושבת שהקדוש ברוך הוא מאותת לנו שאנחנו עכשיו נכנסנו לזמן אחר, כי צריך להתעורר, וצריך להתעורר מהר, ולא לחכות לעוד מכות ולעוד אסונות, ולקחת את המסר הזה שיש לנו מהפרשות שלנו וממה שקורה עכשיו, ולעשות תשובה, ולחזור הביתה. איך אישה ריבו שר? הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע הזמן להשתנות, גם אם פספסנו כמה תחנות, אפשר לרדת, יש רכבת חזרה לשכונות. שמענו, כבר הקשבנו לשיר הזה באלול תשע"ט, אז לא נשמע אותו היום עוד הפעם, גם אין לנו זמן, אבל המילים, המילים, כל שיר של ישי ריבו זה שיעור תורה, זה פשוט לא להאמין. אז הכוונה שלי כאן להגיד, זה לא, אני לא אומרת בוא נהיה דוסים, זה לא מה שאני מדברת, אני חושבת שכל אחד ואחת צריכים מהמקום שלו ושלה לעשות צעד של התקרבות, זה נקרא לעשות תשובה. לעשות צעד לזוז מהמקום הזה, לזוז מהמקום שבו נמצאים, ללכת למקום אחר. אצל חלק זה יהיה לחסות את הראש ולהניח תפילין ולשמור שבת. אצל חלק זה בבוקר יהיה להגיד מודה אני או מודה אני, או לברך ברכת אשר יצר, או לברך על אוכל או על שתייה. אצל חלק זה יהיה להקפיד על לבוש יותר צנוע, או לשמור נגיעה. אני מעבירה שיעור מותק, אתה מפריע לי. סליחה. ביי. ואצל חלק זה יהיה לבחור לחיות בזוגיות על פי חוקי טהרת המשפחה. אצל חלק זה יהיה להתפלל או להוסיף פרק תהילים ביום, או להגיע בקביעות לשיעור תורה. מה שזה לא יהיה, זה צריך להיות תוספת על משהו שכבר קיים. וזה נקרא לעשות תשובה. לעשות תשובה זה לא אומר לעבור למאה שערים ולהיות דוס. לעשות תשובה זה אומר לעשות מהמקום שבו אני נמצאת צעד אחד קדימה. ואם אין לי שום דבר לעשות, אם כבר אני כזאת צדיקה ואני כבר עושה הכל כזה נהדר, אז לשפר את מה שאני כבר עושה. שזה הרבה יותר קשה מלעשות דברים חדשים, כי כשעושים דברים חדשים יש בזה את הכיף של ההתחדשות, של לעשות משהו חדש. ולשפר דברים שכבר קיימים זה יותר קשה. הרעיון הוא כאן, לקחת את המסר מהפרשה ולעשות עם זה משהו, להעביר את זה מפסים של תיאורטי למעשה. צריכים להבין שיש כאן, הקדוש ברוך הוא שולח לנו מסר שאי אפשר להתעלם ממנו. אני אומר לכם לבנות משכן ואני סוגר לכם את הדלתות לבית כנסת. זה לא יכול להיות דבר כזה. זה פשוט לא יכול להיות. יש כאלה שאומרים מי שמאמין באחד, שזה הכוונה לקדוש ברוך הוא, לא מפחד מאף אחד. שזה נחמד ויפה, אבל כרגע אנחנו מדברים על מגפה, לא על אנשים, ולא על דברים, לא על אחדים, אלא על משהו שאפילו אי אפשר לראות אותו. אבל אל תשכחי, אל תשכחי, כן, שהוא אמר לנו, שאחרי המבול, לא יהיה... מבול? מבול לא יהיה. המבול, שהוא לא יותר יותר מצב שהעולם יהיה. העולם לא יחרב. העולם לא יחרב. הוא גם לא אמר שיחרב את האנושות, אבל אני אומרת שאנחנו צריכים לקחת את המסר הזה של מה שקורה ולהבין שכל מה שקורה בעולם זה מסר בשבילנו. אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה. אז יחד עם זה כתוב גם בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אנחנו צריכים להבין שלא להקל ראש ולהישמר ולהקשיב להנחיות ולעשות מה שאומרים ולא להתקהל, אבל לא צריך גם להיכנס להיסטריה, כי זה מאוד נורמלי שקשה לנו עם שינויים. אנחנו בני אדם לא אוהבים שינויים, אנחנו אוהבים שדברים הם נמצאים בשגרה, אנחנו אוהבים שגרה, אנחנו לא אוהבים שדברים זזים לנו. גנות רואה, ועכשיו אנחנו לא יכולים, לא יכולים. אז אנחנו אוהבים שדברים צפויים וידועים מראש, כי אז זה מרגיש לנו בטוח.
ופתאום כשמתרחשים דברים שהם משונים ומוזרים, אז זה לא צפוי, ואם זה לא צפוי זה גורם לנו לאבד תחושת יציבות, ואז אנחנו מאבדים את תחושת הביטחון, ואז מגיעה ההיסטריה, אימא למה יהיה, ואנחנו לא יודעים, אבל בינתיים צריך להישמר ולנהוג בזהירות ולקחת את השיעור שהמעשה, העיקר הוא המעשה, לא המדרש הוא העיקר אלא מעשה. צריכים להוריד דברים מרמה תיאורטית לדרגת המעשה, לעשייה בפועל, לעשות תשובה, כל אחד במקום שלו, לעשות צעד קדימה, לאן שצריך, לבנות בית לקדוש ברוך הוא בתוכנו. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. לא בתוכו, לא בתוך המשכן, אלא בתוכם, בתוך תוכנו. אבל צריך לעשות מקום בשביל זה. צריך לבנות מקום בתוכנו לקדוש ברוך הוא. ואת זה אפשר לעשות רק על ידי עשייה, לא ברמה תיאורטית. תחשבי שבעלך היה כל יום היה ומספר לך שהוא נורא אוהב אותך, אבל לא היה עושה שום דבר בשביל זה, בשביל להראות לך שהוא אוהב אותך. אז מה זה שווה? אז פקה פקה מדבר, אומר, אבל לא עושה. אבל גם אנחנו אותו דבר. פקה פקה מדברים ולא עושים שום דבר. צריכים להתחיל לעשות, להבין שיש כאן איזשהו מסר של דברים, משהו משתנה, העולם מזדעזע, ואנחנו צריכים להזדעזע יחד איתו. לא לעבור על זה לסדר היום. עוד דבר להגיד לכם, ממש לפני שיגמר לנו הזמן, לא להיכנס לעצב, אנחנו בחודש אדר, לא לשכוח שזה חודש הנהפוך הוא, זה חודש של שמחה, זה חודש שבו נהפך לנו מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. אז להישאר במקום של שמחה, גם לבד בבית אפשר לשים מוזיקה ולרקוד, ואם יש ילדים להרקיד את הילדים, או להרקיד את הבעל, להקים אותו מהספה, ולזכור שאנחנו, היום זה היה יום הירצת של נועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'נסק, והוא כתב תפילה נהדרת, אם אני אעביר לכם אותה אחר כך בקבוצה, שהמילים שהתפילה מסתיימת בהם הם אדרבה, זה נקרא תפילת אדרבה. מה הוא כותב? אדרבה, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרונם, שיהיה לנו עין להסתכל על כל אחד ממקום חיובי ולא מקום שלילי, ושנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך, שהמילים שנוציא מהפה לאנשים אחרים יהיו מילים שיהיו שקדוש ברוך הוא יחבב את מה שיוצא לנו מהפה. ואל יעלה שום שנאה מאחד על חברו חלילה. לא לכעוס על אנשים, לא לסנוע על אנשים, להבין שעכשיו אנשים בלחץ, כשאנשים בלחץ הם מגיבים לפעמים בצורות מאוד מוזרות. לא לשפוט, לראות, לדון אנשים לכף זכות, לראות את המעלה של האנשים האחרים. ואין באמת שמחה יותר גדולה מלעשות טוב לאנשים אחרים, לא רק במעשים אלא גם בלב, להרגיש טוב כלפי אנשים אחרים ולדבר דיבורים טובים. תכף ייגמר לנו הזמן וזה יתנתק לנו, אני לא יודעת מה יקרה פה בדיוק. אז בשבוע הבא בעזרת השם יהיה לנו שיעור או ככה, או אולי נוכל להיפגש כבר לפרשת ויקרא, שזה חומש חדש. אז אנחנו נגיד לעכשיו חזק חזק ונתחזק, כי אנחנו מסיימים את חומש שמות. אנחנו נאחל לכל עם ישראל בריאות, ותשמרו על עצמכם, אל תסכנו את עצמכם. אני אצרף לכם בקבוצה תכף את השיר של היום. בחרתי את שירו של שפשף של מאיר בעני, כי המילים שלו מתאימות לי להיום. אז אני אצרף לכם את זה תכף. ואני רוצה להזכיר שהשיעור הזה, כמו כל השיעורים שאני מעבירה, מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונג רייז עליה שלום. והשיעור הזה מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילי, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, ולאבדי לבריאות טובה, גוף ונפש, רפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, ופזית בת נעמי בתוך שאר חולי עמו ישראל. מישהו עוד רוצה להוסיף שם לרפואה? בריאות לכולם. בריאות ושלום. אני אצרף לכם מיד, אשלח לכם בקבוצה גם את התפילה
של הרב הנועם אלימלך של אדרבה, וגם את שירו של שפשף, שתיהנו יחד עם הסיפור של איזה רשדות על איך נולד השיר הזה בכלל ואיך הוא נכתב.